שלום לכם, אני שמח לראות אתכם, תודה שבאתם. אנחנו נשמע פעם את ההרצאה של יובל, המכונה בהקשרים מסוימים דוקטור יובל אילון, עוד מטורים. אנחנו נשמור על המתכונת הרגילה של המועדון הפילוסופי, שבה אנחנו מקדישים זמן רב לדיון, אז יובל יתחיל וידבר. אנחנו נפתח את הדיון לכל מי שיוצא לשאול, להעיר, לומר דבר מה, יהיו זמן לעשות זאת, בבקשה אבל. קודם כל זה לא ממש הרצאה ודבר דבור על אופניו, זה נושאים שאני חושב עליהם הרבה שנים, וזה ככה מחשבות שאני מקווה שהן מספיק קשורות, ויום אחד אולי יצא מזה משהו, ואני אשמח כמובן לכל הערות ושאלות ומה שיהיה לכם להגיד. הנושא, התחום הכללי שבו אנחנו עוסקים, או תחום הדיון, הוא אתיקה במובן הרחב. פעם חילקו תחומים בפילוסופיה לפי השאלות שהם באים לענות עליהן. אז אונתולוגיה עונה לשאלה מה יש בעולם, ואפיסטמולוגיה עונה לשאלה איך אנחנו יודעים מה יש בעולם, ואתיקה עונה לשאלה מה לעשות עם זה, או איך לחיות את חיינו. עכשיו, כמו שברנרד וויליאמס כותב בתחילת הספרון המעולה שלו, אתיקה וגבולות הפילוסופיה, זה נורא משונה לחשוב שבכלל לפילוסופיה, שהיא דיסציפלינה אקדמית כזאת, יהיה משהו מעניין במיוחד או להגיד על השאלה, ואני חושב שזה המוזרות הזאת או הזהירות המתבקשת מודגשים, כשאנחנו חושבים על תשוקה ועל אהבה ואהבה רומנטית ואהבה מינית ומין בכלל, ועל שואלים את השאלה האתית על הדברים הללו, כלומר אנחנו שואלים איזה מקום, האם כשאנחנו באים לענות לשאלה איך לחיות את חיינו, איזה מקום ואיזה תפקיד יש לאהבה בכלל ולאהבה רומנטית ולאהבה מינית ולמין כשלעצמו ולתשוקה, ומה, איזה מין מרכיבים אלה של החיים הטובים או החיים הראויים או החיים ש... איזה שהם חיים שנכון לחיותם, כן? מבין נאמר מגוון רחב ופתוח ככל שתרצו של תשובות אפשריות לשאלה, בהנחה שיש גם תשובות לא טובות או תשובות לא נכונות. אז נראה מה אפשר לומר. ההפך הוא ודאי נכון, הפילוסופיה, ומבחינה זאת לא רק הפילוסופיה אלא התרבות שלנו בכלל, חשדנית, חושדת גם באהבה ובאהבה מינית במיוחד ובמין. החשדות האלה הם שונים ומגוונים, ויש להם מקורות תרבותיים שונים ומגוונים. הם לא ייחודיים, לא לתרבות המערבית ולא למסורת היהודית נוצרית ולא לתקופות מסוימות. הם משהו שדי חותך זמנים ותרבויות, ויש איזה איזשהו חשד. אני שמתי לב לחשד בהקשר של הדיון הפילוסופי, במיוחד במאמר של פילוסוף בשם דיוויד ולמן, מאמר מאוד יפה שעוסק באהבה ובערך האתי של אהבה ולמה אהבה זה חשוב. ואז הוא מאיר בהערת שוליים, טוב, כל מה שאני אומר כאן לא חל על אהבה רומנטית. זאת הערה מטורפת לגמרי, נכון? אם אנחנו חושבים על זה שאנחנו עוסקים בשאלה איזה מקום יש לאהבה בחיינו, ואז אנחנו אומרים, טוב, יש לנו תשובה מצוינת ומאירת עיניים וטובה, אבל זה לא חל על אהבה רומנטית או על התאהבות בוודאי, באיזשהו מקום טעינו, כן? ככל... יש משהו מפתיע בתשובה, יש משהו לא מפתיע, נכון? יש משהו צפוי מבחינה מסוימת, ומבחינה אחרת יש משהו ממש לא בסדר פה. כלומר, טעינו לגבי תחום הדיון. אז אני רוצה לפחות להתחיל מההנחה, לפחות לצורך הדיון, של אהבה מינית ולמין ולתשוקה ולהתאהבות, ואלה דברים שונים וצריך להבחין ביניהם וצריך לעשות עבודה גדולה, והקשר ביניהם אף פעם לא הכרחי, ולפעמים הם ביחד ולפעמים לא, ולפעמים הם מפריעים אחד לשני, אבל למשפחה הזאת, ואני חושב שיש כאן משפחה, יש ערך אתי, כלומר יש חיים אנושיים ראויים וטובים שהם אלה מרכיבים חשובים בהם. יכול להיות שיש אפשרויות אחרות, יכול להיות שיש עוד אופציות, אבל באופנים שונים ובדרכים שונות אלה מרכיבים של חיים אנושיים ראויים, לפחות כהנחת עבודה.
אני רוצה לנסות ולברר מה, למה, מה הערך בזה, מה, איזה מקום, אם בכלל, זה יכול למלא בחיינו. זאת המשימה. התשובה המתבקשת, כמובן, יש בזה נורא כיף ונחמד באיזשהו מובן, נכון? כלומר שאין כאן איזו שאלה יותר מדי מפתיעה, מינו מהנה, לפחות כשהוא מצליח. אהבה בוודאי באיזשהו מובן, על כל איסוריה יש בה מן העונג. נחזור קצת לתשובה הזאת, אבל אני רוצה לסלק אותה קצת. כלומר, זה ודאי נכון, יש מובן שבו זה פשוט וזה נכון. זה שמין הוא מהנה ומממש תשוקות שיש לנו, זה בטח דבר חשוב ואולי מהותי, אבל לא נראה שזה כל הסיפור, נכון? כלומר, החשיבות והמקום של מין ושל אהבה מינית ושל אהבה רומנטית בחיים שלנו, לא נראים כשל הנאות בלבד. באיזשהו מובן רציני, או גם לא כשל איזה תחביב שמאוד חשוב לנו. אני אחזור לזה יותר מאוחר, אבל רק ככה כדי להגיד, אני מחפש משהו יותר, איזושהי תשובה או איזשהו כיוון, כיוונים שאומרו לנו יותר מזה, ואני חושב שהתבהר קצת למה. טעם אחד או דבר אחד הוא שיש היבטים ייחודיים שנראה שבאיזשהו מובן משותפים וכללים להנאות האלה או לתשוקות הללו ולמקום שממלאים בחיים שלנו, ולפחות שווה להגיד, אוקיי, זאת הנאה, אבל יכול להיות שאפשר לספר סיפור יותר עשיר ויותר מעניין על הסוג הזה של תשוקה והנאה. הדבר השני הוא כאמור המקום שזה ממלא בחיים. אפשר להעיר שור כזה, חצי לשור, חצי להעיר. אתה, בדברים שלך אתה מניח כאילו מובן מאליו שמה שמענג ראוי, כי אתה כאילו מנסה את זה, אתה בזה ברור, אבל בואו נראה. חכה, לא, דווקא לא. כלומר, מניח שעל פניו אם משהו רק מהנה, וזה כל מה שיש לנו להגיד, זה משהו לומר בזכותו, באופן טיפוסי בדרך כלל. מבחינה אתית? אפילו, זה לא רע, אתה יודע, אם אתה יכול לחיות את אותם חיים אבל לסבול, ואת אותם חיים אבל להנות, עדיף שלא תסבול מזה בדרך כלל באופן טיפוסי. שוב, יש, כן, אם אתה רופא שיניים ואתה נהנה הנאה גדולה כל פעם כן, אז אנחנו נחשוב שהנאה בעייתית משהו. אולי כדאי להגיד משהו על הבחנה בין אתיקה למוסר, או שאולי זה... בוא, אני השארתי מוסר בחוץ בכוונה באמת, אני מתעניין, אולי אתה צודק, אני מדבר על האתי בתשובה, השאלה היא איך לחיות. מוסר הוא תשובה אחת לשאלה הזאת, צריך לחיות חיים מוסריים, ואז אנחנו יכולים לענות מה זה מוסרי, וצריך פה להקשיח את שרירי הגרון כשמדברים, ולהיות כבדי ראש עוד יותר מאשר קודם. זו דרך אחת באמת להשיב לשאלות הללו. אני לא רוצה לעסוק בשאלה הזאת, אלא בשאלה יותר, הכי כללית שאפשר בינתיים, כלומר, או הכי כללית יחסית, וזה איך לחיות את חיינו, שזה נראה לי מספיק. אז מה המקור של התרבותי? למה אנחנו חושדים במין? בכל זאת, ובאהבה מינית. מה מקור ה... מה... אז יש הרבה. אני רוצה לדבר על שניים. הראשון שאני אדבר עליו מאוד מעט, אבל אני אחזור עליו בסוף, הוא אובדן העשתונות, שיש גם בהתאהבות וגם באהבה מינית. סוג של אובדן שליטה ואובדן יכולת לשלוט לגמרי ולקבוע את האופן שבו אנחנו נראים על ידי הזולת. כן, הפרצוף שאנחנו משדרים הוא כבר לא לגמרי זה שאנחנו, מה שאנחנו מביעים ומה שאנחנו מבטאים, הוא לא לחלוטין בשליטתנו. ולמען עצמו, במקום אחר, רואה את האפיון הזה למשל כמה שבעייתי נורא, מה שהופך עירום גברי ליותר בוטה מעירום נשי. מה שהופך עירום גברי לבוטה הוא זה שרואים מה אנחנו מרגישים, חושבים,
משתוקקים, כלומר איזה סוג של חוסר יכולת לשלוט לגמרי על הפרצוף שאנחנו משדרים לעולם. עכשיו תחשבו בהקשר הזה כמה מביך לפעמים לראות נאהבים, נכון? כלומר כמה זה מעצבן, כמה התנהגות של זוגות יכולה להיות דבר מביך ומעצבן, לא בגלל שהיא גלויה מדי באיזה אופן שרואים יותר, אלא עצם הרעפת החיבה ההדדית וההתאפשות הזאת, כן? והג'סטות האלה יכולות לעלות, יש בהן משהו מביך, מביך באותו מובן אני חושב, שבו באמת מביך אותנו לראות אנשים לפעמים מושמים ללעג או לצחוק או לא מודעים לעצמם, או לא מבינים איך הם נראים, נכון? בכל מיני תוכניות ריאליטי או בכל מיני סיטואציות כאלה, שבהן מישהו מוסע לצחוק או ללעג והוא לא יודע. זה אובדן מוחלט של שליטה. אתה חושב שאתה דבר אחד ועושה דבר אחד, ובעצם קורה דבר אחר. כמו הדוגמה שלך, איך קראת לזה באוקספורד? Digging your own... לא, Hanging yourself with your own tie. כן. זה... לדוגמה, יש איזה מנהג, אני לא יודע עד כמה הוא נפוץ, להושיב מישהו ליד מומחה בתחום מסוים. בארוחת ערב כזאת, בקולג' באוקספורד, עם כל האנשים החשובים. ואז להסיט בצורה אלגנטית את הדיון לנושא המומחיות של, ולתת לאדם שלא מודע לזה, להתחיל להתנהג כמומחה ליד המומחה האמיתי. וככה מדובבים, ומעניין, וככה וככה, ורק האדם הזה לא יודע בעצם ש... גם בדרך כלל לעולם לא ידע, אבל זה מין ספורט כזה, שכולם יודעים עד כמה זה מגוחך, שהוא יושב ליד האדם. ואם הילד הזה הוא ה... אם האדם הזה הוא הילד של המלך הוא עירום, אז יהיה להם מזל רע, אבל באותם אנגלים הם ימצאו דרך. אני מניח שאם יצליח להפתיע, אז אני מניח שהמומחה, אם יש לו יושר מספיק, הוא יודע בזה, אבל... או שזה טקס של כוח. זה טקס של המון כוח. הוא כוח ולאג, והוא בדרך כלל מצליח. כי אנשים שמדובבים אותם וכולם מקשיבים לדבריהם, הם נוטים... חמים להגיד דבר, לחרוג מעבר... רק מי אמר שהמומחה של קיימברידג' או אוקספורד הוא באמת מומחה. זה נכון. המלך הוא עירום. יכול להיות. מה שאני מעניין, בנוהג הברוטלי הזה, אחד מהדברים שנראים לנו נוראים, נכון? זה מביך בכלל, משהו פשוט מביך לראות אדם בחוסר שליטה כזה על האופן שבו הוא נתפס על ידי הסביבה וחוסר... אובדן השתונות מהסוג הזה, ובאיזשהו אופן כשאנחנו חושבים על התאהבות ועל מין, יש פה, ועל אהבה, על התאהבות באופן טיפוסי, אתם יכולים לחשוב על דוגמאות של מחזות וסרטים, וזה קו שעובר לאורך התרבות, אחד מהמאפיינים באמת הוא אובדן כזה של שליטה ואובדן השתונות, שנתפס לפחות כמגוחך, אבל גם כמשהו ש... כשלעצמו הוא בעייתי כמרכיב בחיים. אני אחזור לזה אחר כך, אבל בינתיים תשימו לב שזה ניתן לחלוקה. כלומר, נאהבים נראים מגוחך בציבור, ויכול להיות באמת שמבחינה ציבורית כדאי שזוגות בסין התאהבותם ההדדית יישארו בבית ולא יחסכו מאיתנו את המבוכה של... יש שיר הנפלא של... ויסלבה שימבורסקה, שאתה קיבלה פרס נובל והיא נפטרה לפני חודש, על החוצפה הזו של הנאהבים. על החוצפה של הנאהבים, נכון. הנאהבים שמרים את התאהבותם בחוץ. כן, בדיוק. אז, אבל לגבי בת או בן הזוג, או לגבי מושאי האהבה, זה לא, נכון, נראה שהשאלה היא אחרת לגמרי, והסיפור הוא שונה. ולא מדובר באותה בעיה, לכל הפחות. זה לא מביך באותו אופן, לא רק כי זה הדדי, זה לא שהם מביכים אחד את השני, אלא שמשהו אחר קורה שם. החשד השני
או הבעיה השנייה קשורה או נשענת על שתי טענות בעצם. פשוט הטענה אחת היא על טבעה של תשוקה, והשנייה לגבי מהו ערך. כלומר, מביאה אותנו ישר לדיון האתי. הן קשורות בכל מיני אופנים, הן משלימות זו את זו. אני לא לגמרי בטוח עדיין מה היחסים בין שתי הטענות האלה. העניין הראשון הוא לתפוס באמת תשוקה כסוג של דחף. כלומר, התאהבות, אהבה, מין, ביסודם יש דחף. ודחף הוא עיוור, לא משנה מושא התשוקה, נכון? תחשבו על רעב כעל דחף טיפוסי, לא על רעב לא על משהו שהוא כבר יותר תשוקה למזון מסוים, אלא על רעב כזה שמחייב אוכל, לא משנה מה אוכל, לא משנה מה, ובמובן הזה הוא עיוור, לא נראה שהוא מקנה ערך, ובעצם נראה שאפשר להיפטר ממנו. כלומר, החיים שלנו יכולים להיות יותר טובים. אם לא היינו ניזונים, לא היה מקום לרעב בחיינו. נכון? הרעב, הערך היחיד שיש לרעב הוא לחלוטין נראה בא מכך שאנחנו זקוקים למזון, וזאת אינדיקציה טובה. הוא ערך מכשירי לגמרי, אבל כשלעצמו לא נראה שיש לו איזשהו מקום חשוב במיוחד בחיים הטובים. וכשאנחנו חושבים על אהבה או על תשוקה כעל דחף, אז אנחנו נדחקים לכיוון כזה שבו זה נראה איזה מין, אנחנו פשוט כאלה באיזשהו אופן, יכול להיות שכך אנחנו בנויים, ויכול להיות שזה משרת איזשהו ערך אחר, אבל לא יותר מזה בשום אופן. הבעיה השנייה שקשורה היא הרעיון שהערך פה הוא מותנה. אוטיפרון, בדיאלוג אוטיפרון של אפלטון, נכון? אוטיפרון, סוקרטס מתקיל, יש שם סיפור על אוטיפרון שבא להסגיר את אבא שלו שנתן לעבד למות, ובא לתבוע אותו למשפט. והוא מאוד עדוק, החבר אוטיפרון, והוא מסביר שזה הדבר הנכון לעשות, כי זה מה שהם ציוו. ואז סוקרטס מתקיל אותו ואומר לו, רגע, זה הדבר הראוי כי האלים ציוו את זה? או שמא האלים ציוו את זה כי זה הדבר הראוי? נכון? זאת השאלה הגדולה, השאלה האוטיפרונית, על כיוון ההסבר. בתחום הערך, המשמעות של השאלה היא האם דבר מה הוא בעל ערך כי אנחנו מעריכים אותו? נכון? כלומר, האם הכיוון הוא מאיתנו אל זה, האם אנחנו מעניקים ערך למשהו, האם אין לו ערך באמת אלא שאנחנו מעריכים אותו, או להפך, לדברים יש ערך ואנחנו מעריכים אותם כי הם טובים, יפים, מעניינים, הרמוניים, סקסיים, וכל אותם ביטויי הערכה למיניהם, כתכונות שהן לא תלויות בנו ואנחנו מזהים אותם, כן? אנחנו מסוגלים לתפוס את מה שיש בעולם והוא לא בא מאיתנו. אלה יהיו שתי תמונות גדולות כאלה בתחום תורת הערך. תמונה אחת תהיה ריאליסטית, באיזשהו מובן יש ערכים בעולם, אולי לא כמו שיש דברים מדעיים, אבל באנלוגיה מספיק חזקה, יש דברים, יש יצירות טובות, יש רומנים גדולים, יש. יכול להיות שאנחנו לא מסוגלים לזהות אותם. יכול להיות שאנחנו לא יודעים לקרוא אותו, כל מיני דברים, אבל הם, הערכם הוא בלתי תלוי בטעם הספרותי שלנו. כיוון השני, התמונה השנייה הקיצונית, היא להגיד אין שם שום דבר. כל מה שיש אלה שיפוטי הטעם שלנו, שהם פונקציה של המבנה הביולוגי שלנו, ושל מבנים חברתיים, ושל הסוציולוגיה שלנו, ושל כוח או לא של כוח, או של מה שלא נרצה, ו... מה שהטעם הספרותי הקובע במרכאות, קובע שהוא טוב, הוא טוב. אין שום דבר אחר חוץ ממה שבא מאיתנו באיזה שהוא אופן. נכון? אז יש לנו פה שתי תמונות גדולות על כיוון ההתאמה, על כיוון ההסבר. זאת השאלה של, או זה היבט, היבט אחד, אתה מקמת את מצחך? מבנה הביולוגי שלי.
יש, זה היבט אחד של השאלה של אוטיפרון, נכון? זה ראוי כי האלים ציוו את זה, או שמה האלים ציוו את זה כי זה ראוי. שזאת שאלה טובה בפני עצמה לגבי האלים או לגבי האל, ויש מסורות הידיינויות אינספור גם בהקשר הדתי בשאלה הזאת, אבל היא הרבה יותר רחבה, כמובן היא נכונה על כל שאלה נורמטיבית, האם היא תלויה, האם הערך או הנורמה תלויים בתגובות שלנו, במי אנחנו, מכאן הם באו, או שמה התגובות שלנו מכוונות, מנסות, מתכוונות להתאים את עצמן למשהו שקיים באופן בלתי תלוי. עכשיו מין ואהבה ותשוקה מינית נראים דוגמה מובהקת לכאורה למשהו שלחלוטין הערך שלו בא מאיתנו. כלומר, זה לא באמת משהו שיש לו ערך. נכון? אפלטון עוד פעם הוא אלוף העולם בלהראות לנו את זה במשתה, בפי אריסטופנס, מחבר הקומדיות, הוא שם נאום מופלא שמתאר איך בא אירוס לעולם, נכון? בכל המשתה הוא סדרה של נאומים שמשבחים את אירוס, ואריסטופנס בנאום התהילה שלו לאירוס מספר לנו שפעם היו יצורים מושלמים כאלה, עגולים עם שמונה רגליים שהתגלגלו והיו חכמים ונמרצים, ואיזה מין, כן, תזכרו שעיגול זה צורה מושלמת כזאת אצל היוונים, רק שהיצורים הללו חטאו בגאוות יתר והתחילו ללחם באלים ולזרוק אבנים על האלים וכל מיני דברים כאלה, והאלים ניצחו אותם במלחמה ובתור עונש חצו אותם לשניים, ואז לקחו את האור ומתחו אותו על הבטן ושאיפו ותפרו, ואיך שתפרו יש פופיק וכל מיני שזה, ובקיצור כל אחד מאיתנו הוא חצי אחרי שהוא עבר איזה מין שיפוץ, מין יצור לא מושלם, חצי כזה שמסתובב בעולם ומחפש את החצי השני. חלק מהיצורים, מהעיגולים האלה היו להם שני עברי מין זכרים, חלק שניים נקביים, חלק ככה וככה, ככה נקבעות העדפות מיניות, כל אחד מחפש את החצי שלו, ואנחנו אנוסים באופן פתטי, כן, להתרוצץ בעולם ולחפש איזושהי שלמות שהיא לא ניתנת להשגה באופן יסודי. עכשיו, מה שבולט כמובן בכל הנאום הזה, ומה שאנחנו יכולים לראות, לאייש, זה נקודת המבט מן כל העניין הזה מגוחך. כלומר, זה לא משהו זר, לא רק לתרבות שלנו, אלא גם לנו, לקחת רגע צעד הצידה ולהסתכל על עצמנו מבחוץ, ופתאום כל העניין נראה מגוחך וחסר טעם, נכון? איזה מין, כל מיני התעמלויות והתרגשויות של יצורים עם בליטות וזיזים שהם, ומבזבזים על זה זמן ומתרגשים נורא וכל החיים מתנהלים סביב, זה אבסורדי, נכון? עכשיו, נקודת המבט הזאת היא נקודת המבט שאומרת, הערך של זה, במידה שיש לזה, הוא לחלוטין פונקציה של הטבע המקרי שלנו. הוא איזה עניין ביולוג. ברגע שאנחנו מתעלים עליו, ברגע אנחנו רואים שהערך מותנה, והוא מותנה במשהו, הוא לא משרת משהו אחר בעל ערך. הוא סתם. כן? אז זה נראה מגוחך. עכשיו, אפשר להחזיר חשיבות למין. להגיד, לא, הוא משרת איזה תכלית ראויה אחרת. כן? למשל קיום המין או לדעת ילדים או משהו כזה, ואז אנחנו מחזירים לו ערך, אבל הערך שלו אז לגמרי נגזר מהערך של המטרה אותה הוא משרת, כשלעצמו אין לו ערך יותר משלתרופה יש ערך משל עצמה בלי קשר לשאלה אם היא מרפאת איזה מחלה או לא, נכון? זה לא, לתרופה, לחומר כימי כשלעצמו אין ערך עבורנו, יש לו ערך אם הוא נניח מרפא, מזין, לא יודע, עושה משהו טוב. אז אותו דבר פה, נכון? כשאנחנו מסתכלים, כשאנחנו מאיישים מנקודת מבט אובייקטיבית כזאת, נקודת מבט שהיא לא תלויה במי אנחנו, אלא שהיא באמת מחפשת את הערך האובייקטיבי והמוחלט, כל העניין נראה מועד לכישלון, נכון, ואבסורדי. אבל אם ננסה לעשות רגע הקבלה למשהו אחר, למשל לאיזה אופן שבו אוכל
פוחד זה משהו הישרדותי, נכון? אנחנו צריכים את זה בשביל לשרוד, אנחנו לא יכולים בלי. מצד שני, יש לו ערך כשהוא משרת לו, אני יודע מה, חיים הטובים. יש אנשים שיגידו שלחיות טוב זה לאכול טוב, לאכול אוכל טעים, לאכול אוכל, לא יודע מה, גורמה. ואותו דבר כאילו מין, במובן עושה המין, יש לו ערך הישרדותי, כי הוא משרת, לא יודע מה, הישרדות הגזע, כמו שאתה אומר, whatever. אבל יש לו גם ערך הנעתי, של החיים הטובים, הערך שלו של החיים הטובים, כמו שהאוכל, לאכול טוב. אתה מרכיב כזה, אתה אומר, טוב, אוקיי, אז נניח שהערך של אוכל יהיה שהוא זה, אם כבר, אז לא צריך לסבול מזה, נכון? לא נתחזר, אבל בוא לפחות, אם כבר אנחנו חייבים לאכול, שגם יהיה טעים. כן, אבל אתה רואה כמה התשובה הזאת יחסית למה שנראה לנו החשיבות שוב של תחשוב על עצמך מאוהב עכשיו, כן? שזה כולה זה אתה מאוהב, הערך בא מזה שאולי ילדים משועבד לזה, ואם כבר אז לא נסבול מזה. זה, יש פה איזה פער עדיין, אתה מבין מה? אתה לוקח מרכיבים שהם בהחלט שם, אבל התשובה אני חושב יוצאת עדיין דלה ביחס. זה כי חיברת את כל המשפחה ביחד, יכול מאוד להיות שאם אתה מפחים במין פרסה לבין התאהבות, לבין אהבה, לבין אהבה כזו, חברית או אהבה רומנטית, ולכל אחד מהם, או חלק מהם תקבץ. איך את רואה? איך נראה לך זה יכול... תראה, ללא ספק מין יש לו קודם כל את האפקט הישרדותי הזה, אבל אז כמו שאתה אומר, זה בכלל לא משנה מי המושג. אם יש צורך, יש צורך, ועדיין... אנחנו יודעים שזה כן משנה מי המושא. לא בחברה המערבית שלנו, אלא גם בחברות, אני לא רוצה לדבר שואה, כי זה אולי לא מתאים כאן, אבל גם בחברות הישרדותיות. וגם אצל חיות יש רלוונטיות למושא. זאת אומרת שזה לא רק מגרד לי כאן, כי אז אני מגרדת. ולא משנה אם אני אגרד עם הציפורניים או עם... זאת אומרת, זה לא משהו שהוא... טכני כמו, יבש כמו שאתה אומר, כי אני חושבת, לא עשיתי מחקר וגם לא הייתי בחברה הישרדותית עד כדי כך, אבל אני חושבת שלמושא יש... את רוצה לומר שאם זה היה רק הישרדותי, אז נגיד לגבר, כל בחורה שהייתה נקראת בדרכו היה משאיר אצלה... למה גבר? גם אישה? גנים, לא, והפוך, והפוך. אני בראש שלי, אני בראש שלי. וגם הפוך. גם הפוך? ואת אומרת, בגלל שעובדה שיש כאלה, נגיד, בן זוג ממין אחד, נגיד, נמשך דווקא לזה ולא לזה, אז זה מעבר לרק להשאיר גנים. זה לא רק לפזר גנים, זה מעבר לזה, כי הרי גנים אפשר לפזר אצל מיליונים. בתחושה שלי, אני לא חשבתי על הנושא הזה לפני שהיא... אבל יכול להיות לזה גם משהו אבולוציוני, למשל, לא יודע מה, נקרא את זה רגע לבעלי חיים. אז בעל חיים אחד, נגיד אריה, יכול להעדיף לביאה כזאת או אחרת, בגלל שהוא חושב שאיתה יכול לתת לו צאצאים חזקים יותר, לדוגמה. כנר כאילו אצל בני אדם, יכול להיות שבן אדם נמשך למישהי, גבר נמשך למישהי. זה חוזר, אני כמובן, אני לא מנסה למכור את העמדה שאין ערך, או אני מנסה לומר מנקודת המבט, כן. זה המקום שבו אנחנו תקועים. אנחנו תקועים בו בגלל הבעיה האוטיפרונית, בגלל השאלה על סדר ההסבר. תראו, ההסברים אבולוציוניים כאלה, להגיד, טוב, יש לנו צורך במין, האבולוציה נטעה בנו. איזשהו דחף. אלה לא הסברים שאומרים למה יש ערך. אלה הסברים שמבארים למה אנחנו סבורים שיש להם משהו ערך שככל... אין שום יסוד להניח שיש לו, כי נוצר פער אדיר. יש לנו הסבר אבולוציוני מצד אחד, כן? שהוא עובד על איזה מכניזם שאני בכלל לא יודע מה הוא בדרך כלל, ואני לא מודע לו. והרבה מאוד אנשים... אולי אצל אפלטון ההסבר אבולוציוני. והרבה מאוד אנשים לא יודעים עליו. אבל זה לא מפריע לאנשים האלה להעריך לצרוך, לעשות, להתעניין, לחשוב מין ואהבה מינית באופנים עשירים מאוד. אבל עכשיו, כל זה אנחנו אומרים, לא, זה טעות, נכון? זה נדמה לך. אתה בעצם חושב שאתה אוהב אותה כי היא מקסימה והיא זה, שום דבר שזה, אני אספר לך משהו במכניזם והזה, כל מה, זה הפרקס את האוזן שיש לה ערך שרידותי, מוכרים לך, אבולוציה מכרה לך לוקש. יכול להיות, אבל תראו איזה... זה לא משנה. לא, אבל זה מה שנקרא debunking explanation, במובן זה שזה אומר, זה הכל טעות. מה שאנחנו, האופן שבו אנחנו מעריכים, הופך להיות בלתי תלוי בשאלה למה לדבר יש ערך. עכשיו, באמת, זה מקום שאני לא רוצה להגיע אליו. כלומר, אני רוצה להגיד, אם למוזיקה יש ערך, זה קשור לאופן בו אנחנו מעריכים מוזיקה. הערך של מוזיקה ופרקטיקת הערכת המוזיקה, הקשר בינינו לא מקרי.
זה לא שלאבולוציה יש לזה ערך אבולוציוני, ואנחנו מעריכים מוזיקה, הרמוניה, לא הרמוניה, זה סיפורים, עניינים, שכלו, לא, כל מיני מבנים, אבל זה הכל לא, לא בגלל זה, כן, הערך האמיתי לא נחשף, אלא במקרה אולי, כן, אבל זה לא מהותי לזה שלדבר מה יש ערך, שזה יתאים באיזשהו אופן לצורה בה אנחנו מעריכים אותו. עכשיו, זה נראה לי לא נכון, בתחום של ערך, בתחום האתי בכלל, זה נראה לי מקום שרע מאוד להגיע אליו. אני חושב שאולי מכשיר טוב יהיה פה, מאחר ואנחנו מדברים על אתיקה, אני חושב, הדבר המתבקש לחשוב הוא שאתיקה היא תוצאה של התבונה שלנו. משהו אנושי. עכשיו, אם אני מסתכל על אהבה ומין, אז אני לא יכול להתעלם מהעובדה שברור שיש אצלנו בחברה קשר בין הדברים האלה, בין אהבה ומין. אבל אני שואל את עצמי, אם חיה יכולה לאהוב במובן האנושי, אבל היא בוודאי יכולה לקיים יחסי מין. אז אני חושב, את אמרת שאולי נפריד, נמצא דרך הפרדה בין הדברים. אז אנחנו יכולים להפריד תחת הכותרת מה האנושי ומה לא האנושי, וזה רלוונטי לדיון בגלל שאתיקה, לפי דעתי, היא תוצאה, היא משהו אנושי. המוזיקה, שאתה אמרת מוזיקה, אז חיה כנראה לא נהנית ממוזיקה, באופן שאדם, אז אני יכול לדבר על עניין של ערכים, אבל כשאתה אומר לי מין, אז זה מפריע לי בקשר הזה שעשית בין מוזיקה ומין, או בין, במקרה הזה, אהבה, אהבה למישהו שיש לה אהבה, שיש לה הקרבה, וכל מיני ערכים אנושיים, ובין המין עצמו. זאת אומרת, שני הדברים האלה, אומנם מתחברים איכשהו בחיי היומיום. אנחנו נגיע עוד מעט לחיבורים. זה בדיוק המחסום שדיברת עליו קודם, שכאילו בגלל שמין נתפס קצת אולי חסר שליטה או חייתי, אז כאילו מוצאים אותו מחוץ לתמונה. אנחנו בדיוק, אנחנו נגיע למקום הזה שבו, אנחנו נגיע למקום שבו אהבה או ידידות הם לאופציה, הם מה שמשרה ערך תמיד. אני כבר, אני לא חושב שזאת אופציה טובה במיוחד, זה לא מה שנותן ערך, זה מה שהיעדרו יכול לנטרל ערך במקרים מסוימים. גם אז רק במקרים מאוד מסוימים, אבל... לא, משהו הרבה יותר, אפילו דל, איזה כבוד הדדי או משהו זה, שאני לא חושב שזה משהו נותן ערך, אבל זה משהו שהיעדרו יכול... אבל זה לוקח אותנו... למקום אחר, באופן כללי השאלה על האתית, כל מה תזכרו, השאלה היא מה המקום של זה בחיים שלנו, שלי. כן, אתה אומר, יש אופציות, יש אפשרויות שונות לאנשים, לנו בחיים שלנו, שאלה איזה מקום יש לזה, אם בכלל, בחיים שלנו, כמו שאנחנו רוצים, כמו שראוי לחיות אותם. כן, אז העובדה שבעלי חיים כן או לא, או זה, היא כמעט לא מעלה ולא מורידה, אלא אם היא תורמת איזושהי בוננות, איזשהו אינסייט, למי ומה אנחנו, אבל כעובדה ביולוגית זה חסר משקל. אתה יכול לספר לי איזה סיפור ביולוגי שאתה רוצה עליי, יכול להיות שהוא יהיה נכון, הוא לא יגיד לי איך לענות לשאלה האתית, אני עדיין יכול, אין ספק שיש אפשרויות חיים אנושיים ראויים גם בלי מי. יש אנשים שככה חיים, הם הולכים למנזר, הם זה, הם כן סובלים מזה, לא סובלים מזה, אולי לסבול זה לא רע בשביל זה, כי, כלומר, זה לא שאין אפשרויות כאלה. שאלה אם עומדת בפניי, עומדת ברצינות. כלומר, זה לא שכל רגע אני שם את כל חיי על הכף, ומי יודע מה באיזה דרמטיות יתר הולך ומחליט ומה לעשות, אבל יש פה שאלה שניתן לדון בה במנותק מהציוויים הביולוגיים שירשנו או לא. אני חושב שכאן, זה כאילו בא לי להגיד, יש מילת אזהרה. שאנחנו מערבבים, בדיון שאנחנו כאילו מערבבים, מין שלא במינו. כלומר, אנחנו אומרים, אני רוצה לדון על שני הדברים האלה ביחד, ואני חושב שיש גדר גבוהה מאוד שמפרידה ביניהם. לא בגלל שזה להישרדות או שזה בעלי חיים. אני אומר, כל הנושא של אתיקה לא קיים בבעלי חיים. אבל מין כן קיים. האם אנחנו צריכים להתייחס לזה או לא? זאת השאלה. אתה יכול לענות לי ולהגיד, לא, לא, בשבילי זה, ואני אומר, זה צורם לי, זה כל מה שאני אומר, אתה מבין? הוא לא יזורצת. אני יכול להגיד לה? הוא לא
נראה לי למי שמאמין בהדוניזם, יש תשובה מיידית לשאלה מה הערך האתי של הנאה מינית ואהבה ותשוקה שהיא שלא רק שזה גורם מגביר את ההנאה בעולם עבורי, אבל יש פה גם ערך בזה שזה מטרה היא גם ליהנות מתוך זה שאתה גורם למישהו אחר ליהנות, וזה תשובה שהיא, זה כמעט הפרדיגמה אולי של משהו שהוא ראוי להרבות אותו. אז זה באמת מביא אותנו קודם כל, אם אנחנו דוחים, כפי שאני חושב שאנחנו צריכים לדחות, את העמדה הריאליסטית בתחום הערך, ואנחנו אומרים, יש איזשהו קשר, בלי לגלוש לאיזה סובייקטיביזם קיצוני, ואיך נעשה את זה, זאת שאלה אחרת, אבל יש איזה תלות של ערכים באיזה מין יצורים אנחנו. והשאלה איזה מין חיים לחיות היא שאלה על חיים בשבילנו, ולא בשביל יצורים לא גופניים, לא בנויים כמונו, עם צרכים אחרים ותשוקות אחרות ומבנה אחר, אלא היא באיזשהו מובן שאלה עלינו, אז נראה שהנאה והיכולת שלנו להנות הופכים למשהו שמשרה ערך, והדוניזם הוא תשובה אפשרית. הנאה לבד, אבל תראו, היא תשובה לא מספקת. היא תשובה לא מספקת כי יש בה משהו באמת מאוד לא מעניין. אנחנו יכולים להחליף אהבה מינית בהקשר הזה באהבה, ואיזושהי מכונת הנאות שתספק, גם אם נניח יש לנו פה איזה תשוקה או צור, איזה דחף מיוחד, איזה גירוד מיוחד, איזה מכונת גירודים, אז זה אהבה לחוד ומין לחוד. אין שום קשר מעניין ביניהם. מתלווים אחד לשני במקרה, כי כשאנחנו אוהבים אחד את השני, אז אנחנו אוהבים לעשות דברים שכיף ביחד אחד עם השני, וזה יכול להיות כיף ביחד, אבל לא יותר ולא פחות מזה. אין ספק שאנחנו יכולים, אהבה ומין יכולים להתקיים לחוד. שאלה, למה זה מעניין כשהם לא מתקיימים לחוד? מה בכלל קורה? כן? ולמקום הזאת תשובה שהיא בחלקה נכונה, אני חושב. אבל אני חושב שיש בה משהו לא מספק מהבחינה הזאת, ומשהו אחר לא מספק, שהיא לא באמת מספרת לנו מה מהנה פה. אני חושב שההנאה פה, קל מדי לגלוש בהדוניזם למין עמדה נטורליסטית כזאת, שההנאה היא כמו הגירוד שמיכל דיברה עליו, וההנאה במין יותר מורכבת ועשירה ומעניינת מזה, ולא רק בגלל שמתגרדים בכל מיני פוזיציות משונות ואקרובטיות יותר או פחות, אלא יש פה משהו יותר מעניין, גם כשזה לא מלווה במערכות יחסים אובר דרמטיות או משהו מהסוג הזה. אתם משפט אחד להוסיף, זה ממשיך את הכיוון שלך, אני חושב שאולי תשובה יותר ישירה קצת לשאלה שלך, בקשר למין אצל חיות וכן הלאה. מין יכול להיות בכל מיני צורות, ואני חושב שהמקום שיובל חותר אליו, הניסיון למצוא ערך, הוא לא בהכרח כזה שהוא יחול בכל הצורות. זאת אומרת, בהחלט יכול להיות מין שהוא, נגיד, כן הנאה בלבד. פשוט יש לנו הזדמנות להשיג את ההנאה במקרה זה או אחר, אז הולכים את זה. במובן הזה זה יכול להיות יותר דומה למה שקורה אצל חיות. זה לא אומר שאין מין שאין בו משהו אחר. רבייה בלבד יהיה אפילו עוד יותר דומה. לא בטוח, אבל בסדר. טוב, מבין מה אני אומר? אוקיי. מצד שני, יש גם אהבה שלא קשורה למין, הפילוסופיה, אהבת חוכמה או אהבה של בני המשפחה או אהבת המולדת או אהבת אלוהים. נכון. זה לא קשור למין. כן, נכון. ואהבה רומנטית היא תופעה מאוד מיוחדת, כמו שיובל התחיל. הרבה אקאונטס של אהבה, הם לא תופסים אותה. ולכן, עכשיו, אפשר או לטפל בלחוד לגמרי, שזה נראה לי לא נכון, או לא, להכניס גם את המיניות וגם את הרומנטיקה כאיזה משהו שיכול להידבק, שזה גם נראה לי בעייתי, או לעשות משהו קצת יותר, שיהיה פחות מדויק, כלומר עוד פחות מדויק, ועוד יותר עם לא בערכי כזה, ומלוכלך במובן שלא תופס פה ולא תופס שם, אבל בכל זאת שינסה להיות מאיר עיניים, במובן יש גם
משהו בחיבור. אז זה באמת היה על הנאה. דרך אחת באמת שבה הלכו הרבה, בעיקר במסורת הקנטיאנית ולמנו אחד, ריי לנגטון היא דוגמה אחרת ועוד אחרים, הוא לראות באיזשהו אופן את מקור הערך היחידי שיש בארוס על מגוון, על שלל גילויו, במערכת היחסים, בידידות או בחברות או במשהו שהערך הפנימי שלו ברור לנו מראש, באופן בלתי תלוי, כן? כלומר, מתי יש ערך למין? נניח בין חברים. כן? וגם אז הערך הוא הסוג הזה של אנחנו חברים, לזה יש ערך, זה דבר שנחמד לעשות ביחד. ביסוד עומדת כאן, וזה מתקשר לעניין של בעלי החיים מאוד, הפחד הגדול שבלי זה מין בהכרח כרוך בהתייחסות מחפצנת ולכן פסולה, וכל צעד פה הוא בעייתי, אל הזולת. כלומר, אנחנו מתייחסים לזולת באיזשהו אופן כאל יצור, כאל גוף בלבד, באיזשהו אופן בעייתי, ואז למין יש ערך שלילי. כן? קאנט במפורש, הוא מכניס, באיזשהו מקום הוא מדבר על זה שבמסגרת חיי הנישואין למין יש ערך, אבל נראה שבמצבי הרוח היותר נקיים שלו, מבחינה פילוסופית, זה ברור שאין פה התייחסות לזולת כאל סובייקט באיזשהו מובן, כאל יצור רציונל, כי זה לא נראה שייך לסיפור באיזשהו מובן. יש פה תשוקה גופנית, בלפחות בחלק ממרכיביה, ויש פה פרוצדורה גופנית, לפחות בחלק ממרכיביה. כתבו פעם על חיי המין של קאנט או הנישואין שלו, משהו כתב? יש הרבה אנקדוטות. לא, אבל איזה ניתוח כזה. אני אקח בערך עמוד. לא עמוד. יש שתיים, שלוש מילים. מילים שהוא כתב יש, יש לא מעט. אבל בקשר... בקשר למה שקרה ב... מה, הוא כתב לא מעט על סקס ורומנטיקה? הוא כתב, הוא כתב. לא הרבה, אבל הוא כתב. כתב, וגם כמה מכתבים יש ל... כלומר, היו לו, סתם פתאום שדיברתי על עסקה, הוא היה נשוי לילדים, היה לו סקס, היה לו חברות. יש סיפור על כאן שפעם בשבוע, באותו יום, באותה שעה, הוא היה הולך לזונה מקומית. ותושבי קניגסברג יכלו לכוון את השעון לפי... שיש התאהבות פונקציונלית, כמו שקוראים לה, סטוץ. זה לא אותו דבר. אה, פונקציונלית, אוקיי. פונקציונלית, לא חיי נישואין, אהבה, חברות, עומק. לא, לא, אני חשבתי על פונקציה אחרת, בסדר. והערך שיש בה הוא ההנקה הדדית של אותה תשובה. לקנטיאנים יש בעיה רצינית עם העניין הזה. אז אם כן, מה, עם סקס שהוא מיני כגוף הדדי, כלומר שכל אחד מתייחס לשני כגוף בלבד, וזה הכיף של... לא יודע. כלומר לקאנט יש בעיה עם זה. לקאנט יש בעיה עם זה, אני יכולה להבין, אבל אני לוקח את הדוגמה שאנחנו כולנו מכירים. זאת הבעיה עם העמדות שלו, שיש להם בעיה עם זה. כי אני לא מדברת שמישהו הולך לזונה. אני מדברת על שני אנשים. שני אנשים שנפגשים. נפגשים פעם בחודש. לא, נפגשים שבוע ו... וברור להם שזה לא לכל החיים. כולם מאושרים. כאילו, יש לי שאלה. גם שנה שלהם יכולה להיות רק אם זה חפץ. למה זה אין את זה אין של עצמו? זה נראה לי קצת הדוניזם, הדוניסטי משהו. למה? לא, לא, לא בכלל. כי יש גם אלמנט של ההנקה, לא רק של המילוי הצרכים הסובייקטיבי. אני לא מסכימה, אמונה פעם אחרונה שהתאהבתי. אני חושב שאת צודק, שפה הבעיה שקנטיאנים, בעיקר קנטיאניות, יותר רגישים, מנסים איכשהו להתמודד איתה. כי באמת העמדה הזאת לוחצת לכיוון מאוד מוסרני, ומאוד, לא רק מוסרני, אלא מאוד שבו כל ההיבט האירוטי של החיים הוא...
הוא לא בעייתי בהכרח, כי אם יש כבוד הדדי וידידות והכל נעשה תוך התייחסות אל הזולת כאל תכלית ולא רק כאל אמצעי וכל זה, אז הכל בסדר, אבל זה afterthought באיזשהו מובן, אני לא יודע איך להגיד בעברית, זה לוואי, בדיוק, זה בסדר, אפשר גם, כלומר זה נחמד שיש, אבל זה לא משהו בעל ערך כשלעצמו או חשוב, וזאת לכן תשובה מאכזבת, גם מאכזבת וגם בעייתית, וגם בעייתית באופן שבו היא תופסת מה זה אובייקטיפיקציה וחפצון כשהם בעייתיים, והם יכולים להיות בעייתיים. כלומר, צריך להיזהר פה יש פה מהלך היתר אומר שיש פה איזה טעות בזיהוי של איפה נמצאת הבעיה. וחוץ מזה, זה כאמור הופך את הערך לנגזר לגמרי. כאן הוא תלוי בתנאי. כלומר, זה מהנה. מתי אנחנו יכולים להנות? אז קאנט עצמו אמר, טוב, תשתעשעו כשאתם נשואים, ואולי גם תתרבו תוך כדי זה. היום רוב הפילוסופים הם חבורת אנשים חסרי ערכים וזה, הם לא חושבים שחייבים חיי נישואים, אבל לפחות תעשו את זה במסגרת שבה כולם מכבדים את כולם, ויש ידידות זה, ורצוי מערכת יחסים בעלת משקל שמתקיימת, שיש בה לטווח ארוך, כן? או משהו מהסוג הזה. זה עכשיו, פה באמת, חוץ מהטון המטיף, שזה סך הכל התחביב של, של כולנו להטיף מוסר אחד לשני, זה בסדר, העמדה נראית שוב מחטיאה משהו, מפספסת משהו. כן? אנחנו יכולים לראות למה התאהבות נתפסת כמשהו בעייתי, למה אהבה מינית נתפסת כמשהו בעייתי, נכון? זה מין חוט כזה שעובר, כל הזמן זה צץ, אותו דבר מרים מרים את הראש, או שזה גופני, ואז זה תלוי באיזה מין יצורים אנחנו, ואז לא באמת יש לזה ערך, ואז זה מגוחך, נכון? כמו ברגע שהקשרים פה באמת שמקורם בתפיסת הערך כמשהו אובייקטיבי, כל הזמן חוזרים. אז מה כן בכל זאת? מה כן אפשר לומר? אני חושב שבאמת המקום, וזה באמת, עם זה אני אסיים ונפתח את הדיון לכמה זמן? עד מתי אנחנו? שבע. עד שנברר את הסוגיה הזאת. הבנתי. טוב, אז תזמין עוד מקלות מלוכן. תשובה אחת או דרך או מקור אחד למרכיב אחד של התשובה, ופה באמת אני אדבר אולי על מרכיבים, יש עוד פעם אצל אפלטון בפיידרוס, שבדיאלוג פיידרוס שהוא עוסק ב, יש שם שלושה נאומים שעוסקים בהבחנה בין ארוס רגיל לארוס משוגע, ויש שם נאום הלל, נאום ביקורת על הארוס המשוגע בהתחלה של החבר פיידרוס, שמדבר על ארוס יותר פונקציונלי, כלומר על, יש לו הצעה לרומן ממישהו בעל מעמד שיכול לקדם אותו וקריירה פוליטית בתוך העיר, וזה מישהו שהוא מחבב והוא מחבב אותו ויהיה להם נורא נחמד ביחד וברור והכל בסדר, רק ו... היום היו קוראים לזה הטרדה מינית, כי הוא יכול לקדם אותו. וסוקרטס מגן על הארוס המשוגע בסופו של דבר, אחרי שהוא חוזר על נאום ההגנה על הארוס הלא משוגע, ואין שם הבחנה בשום מקום בדיאלוג, אני פעם חיפשתי וזה עד שמצאתי במקום אחד, מה ההבדל ביניהם? כן, לא נראה שזה עוצמת התשוקה, לא נראה שזה קיומה של תשוקה, לא נראה שזה קיומה של חיבה או אהבה. כל הדברים האלה מאוד יכול להיות שמתקיימים בין פיידרוס לבין הפטרון הפוטנציאלי שלו. מה שנראה חסר שם, מה שסוקרטס מזכיר באיזה מקום בחטף, הוא שארוס משוגע זה כזה שיוצאים ממנו, יוצאים מסיפור אהבה, אחרים מאשר נכנסנו אליו. Okay? כלומר שהאדם יוצא מהרומן אחר. באיזשהו מובן חלה טרנספורמציה או חל איזה שינוי באדם כתוצאה
מהמפגש. וכאן זה לא משנה אם זה רומן ארוך או חיים שלמים או מפגש חד פעמי, הקריטריון, כמו שאתם רואים, חל תמיד, כן, כלומר, הוא לא, הוא יכול ללכת לשני הכיוונים בכל סוג של מקרה. זה נראה לי תופס משהו מעניין, לפחות קודם כל, נכון? יש... שזה טרנספורמציה לאדם. כן, כן, שאנחנו יוצאים מפרשיית אהבים, בין אם מסטוץ ובין אם מרומן ארוך ובין אם מנישואין שלא נגמרים אפילו לנצח, אנחנו אחרים, משתנים ויוצאים אחרים ממה שהיינו כשנכנסנו, ולא אחרים באופן בלתי תלוי ומקרי, אלא אחרים באיזה אופן שהוא תוצאה שצריך אולי לאפיין אותה במובן הזה, אבל שהיא פונקציה של המפגש עם הזולת ושל סוג המפגש עם הזולת. אחרים, כשאתה אומר את המילה אחרים, אתה נותן לנו להשתולל עם המילה הזאת עד הסוף? לא, למה? לא, לא, אני אגיד לך, לא, אז אתה צריך להגיד, כי סליחה שאני אזכיר את זה, אבל אם אישה נאנסת, היא יוצאת אחרת. אז אני רוצה כאן, לא, אני פשוט, אני אומר... לא, אבל זה לא ארוס בכלל. בוא נוציא את זה מהסיפור. אונס, מבחינתי, אדם שנאנס יוצא אחר מהאונס, כמו שאדם שמוכה נמרצות במגרש החנייה יוצא אחרת מהקטטה. יכול להיות שיש מרכיבים ספציפיים לאונס שהם רלוונטיים לטראומה, אבל זה לא קשור לארוס או לאהבה. הוא מדבר על שינוי שקורה כתוצאה מפגש רצוני. זה לא דומה, אני מדבר על... לא על הפעלת כוח. כן, הבנת, לא, כי אתה דיברת על החפצה וניצול, לפעמים יש עניינים רצוניים, אבל הם במעמד שמי ניצול וכך הלאה. השאלה, אם אתה אומר, לא, כי אני רוצה תוצ'נית את ההגדרה שלך, אתה אומר... אני לא אמרתי הגדרה, אני במאפיין, חס וחלילה ההגדרה, איפה אני ואיפה להצליח להגדיר פה משהו. לא, אתה אמרת, אם הוא יוצא שונה. כן, כלומר אומר, זה קריטריון, להבחין בין שני, אנחנו כבר נתון לנו, אנחנו רוצים להבחין בין שני סוגים של ארוס. בין שני סוגים של מפגש אהבים. לא... נתון לנו שזה מפגש אוהבים. לא אונס ולא ניצול ולא שום דבר. יש לנו כבר אוהבים שהם זה, אנחנו יודעים, את זה אנחנו כבר יודעים. אז שונה אומר... זה גם במובן, למשל במובן שלילי. כן? גם זה אתה מכניס כשונה. יכול להיות, אני לא יודע... צריך באמת קצת למיין את המילה הזאת שונה, משום ששונה נכון. יכול להיות בממדים שכבר לא רלוונטיים לאירות, לאהבה ולאהבה. לא, זה ברור שזה, נכון. והמפגש יצר אותם, ואפילו נכון. המין יצר אותם, ועדיין לא הם שעושים את ההבדל. נכון, אנחנו נחזור קצת לזה, ברור שיש פה לומר עוד משהו על סוג השינוי, אני חושב שיש פה קודם כל איזשהו חץ, כן? הוא אומר, בוא, תסתכל לכיוון ההוא, כן? קורה משהו מעניין באיזשהו מובן רלוונטי לבני אדם, בהקשרים הללו, שקשור לשינוי שלהם כבני אדם. תרשי לי רק להוסיף עוד מילה. אם תוכל להתאפק קצת, אני חושב שכדאי שיובל ימשיך. כן, האמת לא נשאר לי הרבה. אז הנקודה השנייה שאני רוצה להתעכב עליה היא ממקום אחר, היא מתומאס נייגל, שהוא, יש לו מאמר די מעניין, שעוסק בשאלה בכלל מה זה פרוורסיה. מהי פרוורטיות. ונגל באיזשהו בנקודה כלשהי לקראת סוף המאמר מאפיין מין לא פרוורטי, כן, כלומר היעדר פרוורטיות זה כאשר האדם מפיק עונג מזה שהזולת מפיק עונג, מזה שהוא מפיק עונג, מזה שהזולת מפיק עונג, כן, המרכיב הזה בעיני נגל הוא מבחין בין פרוורטיות להיעדרה. ברגע שאנחנו חושבים על עונג באיזשהו מובן רחב, אז זה ברור שזה תופס המון, זה המון פרקטיקות, כמעט כל פרקטיקה מינית שניתן להעלות על הדעת, שהיא לא כוחנית או לא כוחנית במובן של כופה, תיכנס למשבצת, כן? זה לא... אבל זה מחייב א' זולת. זה מחייב זולת. אבל למה? עוננות זה לא אונס. למה הוא קורא לזה פרוורטי? עוננות זה לא אונס. נכון, אבל זה גם לא מין. בכל זאת זה לא פרוורטי. אני חושב שבהקשר הזה זה יהיה לא מין. זה בדיוק. זה לא מין? אם אתה מוציא את זה ממין. כן.
שזה לא נראה כל כך נורא, הם חושבים על זה רגע. לא עניין של נורא, לא צריכים לשפוט את זה. כן, לא, לא, לא לשפוט, זה לא שיפוט בכלל. לא, זה נשמע נורא תחילת המאה ה-20. לא, למה? זה נורא לא שיפוט. תחשבו על זה רגע, יש פה משהו נורא לא שיפוטי. למה זה פרוורטי? אמרת נורא. עזבו רגע פרוור. אני לא מעוניין בפרוורטיות של נגל, אני מעוניין בקריטריון הזה של נגל, של העונג ההדדי. אני חושב שהוא מעניין לגבי השאלה שאנחנו עוסקים בה. מלמד ומכוון אותנו גם לסימן הקודם שדיברתי עליו, זה של איזה מין שינויים ומה אנחנו לומדים או מה קורה לנו. וגם אפשר אולי לעשות איתו משהו הלאה. השאלה של הפרוורטיות לא מעניינת אותי בכלל, אני לא יודע מה הקטגוריה שלעצמה היא בעיניי, לא... לא יודע, אין לי שום דבר להגיד על זה, כלומר, באופן מוחלט. אז נגל פרוורטי זה סטייה הסתברותית. זה יכול להיות, אבל באמת, אין לי שום עניין ב... מעניין אותי הקריטריון... את נוגעת לפרוורטיות במין, לעומת מין לא פרוורטי. כן, כן, ברור. מה שכן הייתי אומר... לכל מותר לחגם לבד. אוקיי. עכשיו, אני חושב שפה יש משהו מעניין, גם כי הוא לוקח אותנו חזרה, התחלתי, אם מישהו עוד זוכר בכלל, מהאובדן העשתונות, נכון? ומהקשר, מהבעייתיות שמישהו, קנטיאני טוב כמו ולמן, קנטיאני נטורליסט כזה, מוצא באובדן העשתונות ואובדן היכולת לשלוט בפנים שאנחנו חושפים בפני הזולת, ופה אצל נגל פתאום הרעיון הזה של ההדדיות הזאת במין אובדן השתונות והתענגות הדדיים מתחיל לחשוף משהו אני חושב יותר מעניין ויותר עשיר על מה כן בעל ערך במה שקורה בין בני אדם כאשר הם משתוקקים אחד אל השני וכאשר יש מרכיב מיני ביחסים ביניהם. כלומר, במקום לראות בזה משהו חסר ערך, לראות בזה חלק ממקור הערך, בגלל, משום שבעצם מה שקורה לסוג השינוי שאנחנו עוברים הוא כזה שאנחנו לומדים על עצמנו. כלומר, אנחנו משתנים ומתפתחים בעצמנו גם כיצורים מתענגים וכיצורים גופניים, וגם האופן בו אנחנו תופסים את הזולת וחולקים עם... משהו עם הזולת. תחשבו רגע על אהבה בכלל, ותחשבו על האופן, אהבה לא מינית, עכשיו, אהבת הורים לילדים, אהבה בין ידידים או חברים טובים, או מה שזה לא יהיה, ותחשבו על האופן, למשל, המעניין, שבו זה שאדם שאוהבים נורא רוצה משהו, או נורא אוהב משהו, יכולה להפוך את הדבר הזה לרצוי או אהוב. באיזה אופן מעניין, נכון? יש פה איזה דרך, רואה את העיניים, רואה את העולם באיזשהו מובן דרך העיניים של הזולת. תראו כמה העולם, שפה אנחנו בעצמנו, נראה ומשתקף באופן ההדדי הזה. אני מודע לחוסר הבהירות הדי קיצוני של מה שאני אומר, אבל פה אני חושב המקום ללחוץ ולחפש בסוג היחס הזה, שנוצר בסוגים כאלה של אנחנו, כלומר באופן שבו אנחנו לומדים להכיר את עצמנו, כן, ממה אנחנו מסוגלים ליהנות ועל מה אנחנו מסוגלים להתענג ואיך אנחנו מסוגלים להיות ואיזה מין אנשים אנחנו יכולים להיות, נכון? ובהנחה שפרקטיקות מיניות למיניהן קשורות וחושפות ומייצגות ומבטאות כל מיני דברים נוספים, אז אנחנו לומדים אפילו על העולם ולא רק על עצמנו בדרך הזאת. זה הגישוש שהייתי הולך אליו, שהייתי מנצל עבורו את הרעיון הזה של שנגל עושה בו שימוש. כלומר, באיזשהו מובן אנחנו חושבים על עצמנו גם כיצורים מתענגים וכיצורים משתוקקים, יש איזו פתיחות, נכון? אנחנו לא סגורים, ובמובן הזה אנחנו משתנים כתוצאה ממפגשים שונים עם אנשים שאנחנו אוהבים. לא רק ממפגשים אירוטיים ומיניים, אבל לאלו יש את המקום שלהם בפסיכולוגיה המוסרית שלנו, שבו הם נוגעים,
ואת הכיוון אליו הם מכוונים, וזה מה שאני רוצה, זה מה שנראה לי הכיוון שצריך ללכת בו. עכשיו, מילה על הכיוון הזה, הוא קשור, הוא אומר במפורש שהערך תלוי באיזה מין יצורים אנחנו, והאופן בו אנחנו מעריכים, עושים, צורכים, חושבים ותשוקה ומין, נכון? כלומר, זה לא בלתי תלוי באיזה מין יצורים אנחנו. זה לא אומר שזה סובייקטיבי לגמרי או משהו כזה, אבל זה, אני חושב שברור לגמרי שהאופן שבו אנחנו מעריכים מין והערך של מין נשארים קשורים, ואני חושב שהוא עונה מהבחינה הזאת למה שנראה היה לי כשני המקורות העיקריים לחשד בארוס, מה שאפלטון, מה שהיוונים קראו ארוס, שזה אובדן העשתונות והרעיון של, והעובדה שהערך הוא ערך מותנה, כן, הוא מנקודת המבט משום מקום, זה נראה כמו פעילות מגוחכת של יצורים אובססיביים. תודה רבה. זהו, מצטער שהגעה ברור. לוי. יש איזה כיוון שנראה לי שכדאי לחשוב עליו. הכיוון דווקא מתחיל מהעניין הזה של הניהול של העצמי וכל הסיפור הזה שקשור לפרטיות, כן? שבדרך כלל אנחנו רוצים להיות מסוגלים לשלוט על על איך שאנחנו מופיעים בפני אחרים, זה חלק מהאנושיות שלנו וכן הלאה וכן הלאה, אבל באהבה יש איזה באהבה כללי עכשיו, לא דווקא אהבה רומנטית או מינית וכן הלאה, יש איזה מין מצב הפוך, וזה שאתה גם צריך כדי לאהוב משהו שהוא באופן שהוא לא פלסטי ומגוחך, אתה צריך גם לדעת מי הוא האדם, כלומר יש איזה אלמנט של חשיפה של מי, מה הוא אותו אדם שאתה לא רוצה, אתה לא מתאהב באופן שבו הם מנהלים את החיצוניות שלהם, אתה רוצה להתאהב במשהו שהוא קשור במי הם באמת, וחלק מהדבר הזה זה לשחרר את האלמנט, את הניהול. זה מאוד העסיק אותי. אבל שנייה, רגע, אז עכשיו נגיד שזאת התמונה, זה סקטש מאוד רחב. לא, אני לא רוצה את התמונה. בסדר, תתנגד אחד. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו כמין ביולוגי או כסיפור פסיכולוגי או כזה, זה שחלק מהחיים שלנו שורים בתשוקה שהיא אומנם דבר אמיתי עלינו, כן? ולגבי אנשים מסוימים, יש ערך בזה שאנחנו חושפים גם את הפן הזה, אמנם לא לכל אחד ולא בכל מצב ולא לכן הלאה, אבל זה חלק מאיתנו שהוא אי אפשר להתכחש לקיום שלו, וגם חבל להתכחש לקיום שלו, לפחות לא בפני אלה שאנחנו חושבים שיש איזה יחס הדדי שבו הם יחשפו גם כן את אותו פן, וכאן במפגש הזה אפשר להגיד שזה זה מאחד בין אהבה באופן, מה שרצית אולי בהתחלה, אהבה באופן כללי, שזה קשור בגילוי של, מי, של האדם ושל גילוי הדדי של פן מסוים בחיים של אנשים והסרת איזה מסכות של ניהול חיצוני, אבל כשמדובר בעניין רומנטי אז, ומיני, אז זה חשיפה של הפן הזה המסוים. אז החלק השני, יש לי איזה סימפתיה לרעיון שאתה של לגלות את התשוקות. הבעיה שלי עם החלק הראשון הייתה שאני לא אוהב את הרעיון הזה של אותנטיות, של אני אמיתי, שבו לבוא ולהגיד, השליטה שלי באופן שבו אני מציג את עצמי בפני הציבור היא סוג של מסכה שאני לובש, אבל יש איזה אני אמיתי מאחורי זה. רגע, זה מטריד אותי עכשיו. מה שיותר מטריד אותי מאשר להגיד שאנחנו מעמידים פנים בציבור, הוא שאני חושב שלפחות
לפחות בחלק מהמקרים, יכול להיות שזה צריך להתקשר איכשהו לקריטריון למה זה ארוס משוגע, לקריטריון האפלטוני הזה, ואני לא רואה לגמרי איך, זה יהיה לא נכון לאפיין את האני כקשור ביחס חיצוני אל הזולת. אני חושב שיש פה יחס פנימי. אתה לא יכול להגיד מי אני, למשל, בלי לכלול את אהבתי לילדיי, או בלי לכלול את ילדיי. אתה לא, אני חושב באופן עמוק, אתה לא יכול להגיד מי אני. זה לא שיש אותי, ואז יש את הילדים שלי ואותם אני אוהב. כן? זה נראה לי מפספס משהו, כלומר יש משהו קונסטיטוטיבי ביחס עצמו לגבי הזהות ולא להפך, וכאן אני הולך לאיבוד. כאילו אני מודה שאת הצעד הבא לא ברור לי לגמרי איך עושים, בהערה אישית, זה מה שלא בסדר בזה שמייקל המנובל נתן את ההרצאה שלו וטס במקום לתת אותה בשבוע הראשון של הקבוצה. קודם כל, בקשר למה שדיברת עכשיו, יש לי איזו תחושה שאתה מתייחס לאהבה ותשוקה ומין כבעל ערך רק אם הוא ברמה אידיאליסטית, תמונת עולם נפלאה של הבתולה שמצא את האביר על הסוס הלבן. ואני חושבת שכולנו יודעים שרבים הגוונים והרבדים של רמת החשיפה ודרכי החשיפה והחיבור ביניהם והפיצול ביניהם, בין אהבה, בין התאהבות, בין תשוקה וכל הקשרים שיש בין שלושת האלמנטים האלה. אז לבוא ולהגיד, יש פה איזו רמת חשיפה הדדית, ישנו מין עם ערך בלי החשיפה הזו, ישנה חשיפה עם ערך בלי המין וכל גוון באמצע, ונראה לי שגם באותם מקומות שאין את זה יש ערך. או לפחות הייתי רוצה לחשוב שיש כזה. זה דבר אחד. דבר שני, כשדיברת על הקריטריון של, שצריך זולת וצריך עומק הדדי, שצריך, שיש איזושהי הדדיות, ואני הייתי מפרידה ביניהם, כי בסופו של דבר, א', קודם כל מהסיבה שאמרתי קודם, שרמת ההדדיות, הדדיות זה מין דבר כזה שאני לא יודעת לשפוט אותו ולכמת אותו, והיא אף פעם לא הדדית. אבל לא בגלל הבעיה הטכנית הזו. אלא כי כשאנחנו מדברים, כשאני מדברת על ערך, יש לי איזה מין תחושה, שוב, אינטואיטיבית, אני לא חשבתי על זה יותר מדי עמוק, שבסופו של יום זה תמיד עבור עצמי. זה לא ערך לאנושות. זה לא אם אני ואתה בני זוג, אז יש פה איזה ערך שיושב ביחסים ביניהם. בסוף זה עבור עצמי. עכשיו, אם אני, יש לי בן זוג, זאת אומרת, יש זולת, ואני אקח את המשפטים הכי יפים בקומדיות הרומנטיות, הכי כיפים, שההתאהבות גרמה לי להתאהב מחדש בעצמי. זה המשפט שכל הזמן הדהד לי כשדיברת על ערך. זאת אומרת, זה יוצר ערך בכך שזה יצר ערך עבור עצמי. אז ההדדיות הזאת, יש לי בעיה איתה. כי כמו שהוא אמר, ואם יש מערכת זוגית שהיא תפוקה, אבל בשלב מסוים היה לי ערך בה, ואחר כך יצאתי והיה לי ערך כי למדתי מן הדברים, אז היה לי ערך בה. והיא הייתה תפוקה והוא התעלל בי והחפיץ אותי או שאתי יודע, כל המינים היפות של הפמיניסט. אז אני, המילה הדדיות היא בה מבחינתי, אבל נראית לי קצת לא מדויקת. אני יכול לענות על החלק הראשון? זה נראה לי. היחד מופנה יותר אליי. נשים אותו בתמימו. צדיקים, אני צדיק. לא הייתה כוונה להפשוט את זה משהו רומנטי. אפשר להסתכל על זה בצורה נורא פלסטית ופשוטה. יש ריגוש מיני שקשור בעירום, שהוא דבר, אני חושב, מאוד מרשי. האפשרות להתלבש ולנהל את החשיפה המאוד פשוטה של הגוף שלי לפני אנשים אחרים, מאפשרת מקום מיוחד לחשיפה לפני הבת זוג או הבן זוג שלי. שזה ריגוש מיוחד שקשור במיניות, וקשור בעירום בצורה הכי, זה לא איזה עניין... מה שאולי אני רוצה להגיד זה שהוא לא מתפשט לפני כל אחד? חוץ מאנשי המחלקה. שש ארבעים.
אז זה רק היה החלק שלי. בחלק השני שלך, זה היה פחות או יותר הסיוט של קאנט, ממש... עם החלק הראשון אין לי שום כוונה, יש קושי נורא באמת בדברים האלה, לא להישמע אידיאליסטי מדי, או אין לי, אני לא רוצה ליפול למלכודות האלה, כלומר, אני חושב שבסך הכל, אם לוקחים את הסימנים האלה כעניין, איזה עניין כללי כזה, באופן כללי, כאיזה מין סמנים, של מה אנחנו עושים ומה אנחנו מחפשים, שהם מאוד מאוד כלליים. אז אני לא חושב שזה מפיל איזה שערה משערות ראש הפרקטיקות שנראות לנו ראויות. אבל זה משהו שצריך להיזהר ממנו כל הזמן. זה הדבר הכי מטריד בלדבר על הדברים האלה, זה שאתה יוצא או איזה כאילו נהנתן או ליברל גדול שמטיף לאיזה מזה, או איזה מין... משהו כזה נפוח ומוסרני ומחלק לאנשים ציונים. אני לא יודע איך להימנע מה... אני בטח חוטא בשניהם איכשהו, בזה, אבל... כמה הערה הזאת לא הצילה אותך? נקודה שנייה... כן, הדדיות במובן הזה באמת לא, לא, העיקר מבחינתי בנגל היה הרעיון הזה של לתפוס את עצמנו כיצורים משתוקקים ומתענגים ולעשות משהו עם התשוקה, שהתשוקה והעומד של הזולת מעניינים אותנו באופן לא טריוויאלי. זה לא פה אנחנו, את יודעת, בדיוק נשב עם המוזני ההדדיות האלה המצחיקים. ומצחיקים, לא במקרה, או משהו כזה, וננסה למדוד ולהעריך, אלא שחלק מהעניין בהתאהבות ובאהבה רומנטית ובמין סתם ובסטוצים, זה באופן טיפוסי שיש שם עוד מישהו, וזה איזשהו מפגש עם עוד בן אדם. במידה, לא, שוב, בלי יותר מדי להגיד, או, איזה מפגש בין שני סובייקטים על ציר... נכון, אחרת לא צריך לתרוח לצאת מהבית, כלומר, בחשבון אחרון, אפשר גם להישאר בבית, זאת אופציה. אז לא יותר מזה, אבל זה בעצם מה שאני מנסה להגיד במובן הזה, כן קצת ברוח הפרמנית, זה משהו, זה לא סתם שאנחנו תורחים בדברים, אנחנו תורחים בדברים האלה, כי יש כל מיני דברים רציניים, כולל להשתעשע, גם להשתעשע יכול להיות משהו רציני, שאותם אנחנו מחפשים כבני אדם. ואליהם אנחנו, הם חלק מהפרקטיקות שבהם אנחנו נוהגים. זה לא אומר שכל... לא, אנחנו לא צריכים... זה לא מה... המטרה היא לא להעמיס על עצמנו, אלא להגיד אנחנו פשוט כאלה אנחנו. אני חושב. לא, בוא נלך... אנחנו רוצים לעבור לדבר על משהו שאמרת איפשהו באמצע הדברים, של כן ניסיון לחבר אהבה שהיא לא רומנטית לאהבה כאילו רומנטית או למין או לכל המשפחה הזאת. נראה שכן יש הבדל בכל זאת בין השניים, נראה שזה לא אותה אהבה. אני חושב שאפילו שגם היוונים נגיד לחוזה, את הולך לאפלטון ולאירוס וזה, גם הם הבחינו בזה. אירוס זה לא אהבה שלי לאחי או אהבה שלי לאמא שלי או אהבה שלי לחבר שלי. זה משהו אחר, זה שאנחנו קוראים לזה באותו מונח אהבה, וזה אהבה, אני חושב שיש פה איזושהי טעות. זה לא באמת שניהם אהבה. אחד מהם זה אהבה, ואחד מהם זה משהו אחר, שאנחנו נוטים לקרוא לו אהבה. ככה נראה לי, אינטואיטיבית, זה נראה לי שזה לא אותו דבר, נראה שאנחנו מערבבים פה... אתה מתכוון שאתה עושה דיכוטומיה בין אהבה שקשורה לסקס, לדברים כן. אחרים? בין אהבה שהיא רומנטית, אירוטית, מינית, לאהבה שהיא... לא, משפחתית. אהבת המולדת, אהבת המשפחה, אהבת, לא יודע, מה זה שכאילו, קוראים לכולם אהבה, אבל הם לא כולם זהים. כל אחד זה משהו אחר. נראה לי שקצת קשה להרגף אותם ולהגיד, יש איזה משהו משותף לכולם, כי לא נראה לי שיש הרבה משותף ביניהם. משהו משותף לכולם זה קצת חזק מדי, אבל זה כן נראה לי משפחה ומשפחה ומשפחה מעניינת. קודם כל באמת נראה לי בהרבה מקרים, יש מקרים שבהם היחס הוא באמת קונסטיטוטיבי לזהות שלנו. כלומר,
סוג האכפתיות והקרינג והעניין שלנו בזולת, הם יכולים להיות דומים גם אם הם בתחומים אחרים ובהקשרים אחרים יש איזה... הדבר השני... גם יחסים של שנאה הם יכולים להיות קונסטיטוטיביים ל... לא, יכולים, יכולים, לא, זה בוודאי, זה לא תנאי מספיק כדי לאפיין את ה... אבל במקרה הזה גם, אבל לא הגישות, אין לך את אותן גישות משותפות שיש לך, כמו במקרה של אנחנו, כן? אבל חוץ מזה, זה נראה לי ללכת כל הדרך לוותר על ה... שוב, זה נראה לי לוותר על חלק גדול מהאינטואיציות שלנו, גם בעצם שאנחנו מנסים להבין אהבה אחרת. כלומר, אני חושב שהמחיר, הבעיה, הצגתי לגמרי צד אחד של המשוון בא ואומר, תראו אם אנחנו באים באיזה גישה ריאליסטית מדי לגבי ערך או קנטיאנית מדי או משהו כזה, אנחנו נפספס כל מיני דברים על הערך של ארוס בחיים שלנו. הצד השני הוא לבוא ולהגיד, אם אנחנו שמים אותו לגמרי לחוד, אז התמונה שלנו של יחסי אהבה אחרים הופכת להיות מין יחס של אחות רחמניות כזה. כן, הכל קרינג נהיה. כן, באיזשהו מובן מין טיפוח ומשהו שנראה לי גם לא נכון. כלומר, יש פה, אני רוצה גם להעיר באיזשהו מובן באלף, כל מיני דברים שקורים בהקשר השני, אני לא יודע, יש משהו... לא, שלא נראה לי לגמרי מתחום אחר בחשיבות שיש ולגרום עונג לבני המשפחה שלך כשאתה מבשל ארוחת ערב טובה. שאתה עשית שהם ייהנו מהזה. עכשיו להגיד, זה לא איזה אירוטי סתם באיזה מובן טריוויאלי כי אוכל זה כמו מין או משהו לא מעניין כזה. אלא גם פה יש איזשהו ביטוי לסוג הקשר, מזה אתה נהנה. נכון, תחשוב, המטריארכית הזאת, סבתא שלי, כן? הדבר היחיד שהייתה נהנית ממנו זה שהיינו באים ואוכלים ונהנים מהאוכל. זה הייתה הנעתה בכן, זה היה הדבר שהיא נהנתה ממנו. כן, בעליל, כלומר, מעבר לכל הסיפורים על איך היא נהייתה כזאת, כן? החברתיים או התרבותיים או מה שלא יהיה. עכשיו... זה לא רק עניין של לדאוג שהם יאכלו, כן? זה לא רק קרינג באיזה מובן לא מעניין. יש פה איזו אינטראקציה מעניינת בין בני אדם, היא אולי חד-כיוונית, כי כשזה בין דורי, בין מבוגרים לצעירים יותר, למשהו. כל מיני דברים אחרים צריך להגיד, אבל גם שם יש מבנה יותר מורכב, אני חושב שגם קשור... זה נראה לי יותר משהו שקשור לאותנטיות. יותר נראה לי שהאנשים האלה נתנים בשביל המשפחה שלי כי אני רוצה שהיא תכיר בי כבן אדם שונה בייחודיות שלי, בהכרה, גם ההנקה. וגם כשאתה מחבק, אתה מחבק חבר ואתה מחבק את הילדים שלך ואתה מחבק את בת הזוג. זה לא משנה, אבל המגע הפיזי הוא גם אותו סוג, במובן הזה שהוא מקשר את כולם. חושבת שזה אותו סוג, אני לא יודע. זה לא אותו תשובה, ודאי שאפשר. בדברים משפחתיים יש דמיון משפחתי מהסוג של ויטגנשטיין. נכון. אני לא טוען ליותר מזה, שיהיה באמת לא איזה, אתה יודע, מין גנוס, ואז איזה משהו מבחין, ואז כולם עוד פעם משותף להם משהו, ואז משהו מבחין. באמת, זה בטוח לא. זה עדיין נראה משהו קצת רחוק, אם לוקחים נגיד משפחה ילדים, אז ילדים, אני לא בוחר אותם. את הבת זוג שלי אני בוחר, את הילדים שלי אני לא בוחרתי. זה יותר, אני חייב לאהוב אותם, זה משהו כזה... גם אם לא היית חייב כשיגדלו ולא תהיה חייב, אז גם תאהב אותם. ומה זה משנה לאהבה שלך? אז אולי כבר מאוחר מדי. מה זה משנה לאהבה שלך? השאלה היא ההתחלה, נקודת ההתחלה לדעתי היא שקובעת. זה באמת דמיון רופף, לא צריך להיות מדויק. זה באמת, זה נכון שבאמת העניין הזה, הרעיון הזה של... שילדים הם הנתון, כן? נכון, הנקודה הזאת מתעוררת כשמדברים בעיקר על תינוקות, על דיזיינר בייביז, כן? שזה הולך, סנדל, בדיוק מעלה את הנקודה הזאת, נכון? והוא אומר, אחת הבעיות עם דיזיינר בייביז, שמה שמאפיין ספציפית אהבה של הורים וילדים, היא שיהיה מה שיהיה את הילד הזה נאהב. ואנחנו לא מתחילים לתכנן את התכונות, כאילו זה יותר טוב, זה מתערב בעניין הזה של הנתון.
שיבוא מה שיבוא את זה. יכול להיות, ויכול להיות לסנדל פה עולה על נקודה חשובה, על מרכיב חשוב באהבה הזאת, אבל זה, זה, זה לא, זה לא לכאן ולא לשם מבחינת ה... ויכול להיות שבדיוק ההפך, אנחנו חושבים שבחברות וידידות וסטוצים, וזה המרכיב של הבחירה הוא חלק חשוב ממערכת היחסים. זה האדם, זה הזולת שאיתו בחרת לחלוק את חייך או לבלות את 25 הדקות הקרובות, או מה שזה לא, שזה חלק גם מהותי. זה אני מסכים, ההבדלים האלה יכולים להיות... נראה לי, אני אהיה רגע לזה, אבל אחר כך אני רוצה לחזור משהו. לגבי הגורם המשותף, נראה לי בלי לבחון את זה בצורה מאוד יסודית, שהנכונות להקרבה היא, הייתי אומר, הערך המשותף בין כל מה שאנחנו בשפה קוראים לו אהבה. לא בדקתי את זה, אבל נראה לי, כשאתה אמרת אהבת המולדת, אהבת ילדים, אהבת... סבתא, אבת, פה ושם מה שדיברנו, נראה לי שאפשר למתוח קו משותף, להגיד, הנכונות שלי להקריב זמן, כסף, סכן את החיים שלי, כאב, אני לא יודע מה, למען השני, הייתי קורא לכל הדברים האלה בשם אהבה, לא? אולי. עכשיו, זה דבר, אפשרות, זה לשוחד, דבר שני שרציתי רק להגיד, שאני מתחבר לא רע, למה שאמרת, המפגש שממנו אני יוצא שונה, שהוא, כי באמת, כי מה זה נקרא אני יוצא שונה? אתה התכוונת, לא יוצא שונה במובן פיזי, זאת אומרת, יש לי עוד אצבע או חסרה לי אצבע בעצם, אלא אני יוצא שונה מבחינה נפשית. זה לא טוב דרך. מה? אם אתה מאבד אצבעות. כן, אני יודע, לא רצוי לפחות. לא, אבל לא לזה התכוונת, התכוונת הרי אני יוצא שונה מבחינה נפשית. זאת אומרת, היה מה שקרה, האינטראקציה הייתה בין שתי נפשות, כי אני יכול להשוות את זה למשל לעיסוק בזנות. האם הזונה יוצאת שונה אחרי כל מפגש עם לקוח שלה? התשובה היא לא, כי לא היה מפגש נפשי שם בין הדברים. אז אני חושב שהדבר הזה של יוצא שונה הוא דבר חשוב, הוא הבחנה חשובה. דרך אגב, על העניין הזה של... הדדיות, זה הזכיר לי, וסוג, לא הדדיות, אבל מידה מסוימת של איזשהו שוויון בין בני הזוג. בפיידרוס, שממנו אותו הזכרתי באהדה כל כך גדולה, גם נכנס הרעיון של אהבה אפלטונית. כלומר, אפלטון בסופו של דבר מתאר שם את המפגש בין הנפשות כאיזה אירוע מאוד מיני וקוסמי באיזשהו מובן, אבל הוא טוען... שמין ממש, מימוש האהבה באופן פיזי, הוא מקלקל. יש הרבה סיבות והרבה פרשניות ללמה הוא עושה את זה, עם הבעיה של הפיזי לעומת הנפשי וכל מיני דברים כאלה. אבל אחד הדברים אני חושב שבולטים בפיידרוס, כל הדיאלוג מתרחש מחוץ לעיר, כלומר מחוץ לתחום הפוליטי. זה באיזה מקום קסור שם, באיזה מעיין, והם מדיינים ביניהם, וזה במין כזה פאוזה מהחיים, כן? בניגוד להצעה שפיידרוס קיבל מהפטרון, שהיא הצעה סופר פוליטית, כן? בתוך העיר, וזה שם כל הדיון באהבה מתרחש לו באיזה יקום מקביל. עכשיו, הפרקטיקות המיניות של היוונים, לא במפתיע, הם כזה כמו סרט כלא, כלומר נורא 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 חשוב מבחינה חברתית מי חודר למי. זה עניין שאין ארוך בכלל לחשיבותו, יש את האוהב והנאהב, יש את התפקיד האקטיבי והפסיבי ביחסים, וזה נורא משנה. עד כדי אובססיה. וזה פתאום היסוד הזה כשהוא נכנס, והרעיון, אם אנחנו חושבים על זה, שאהבה פיזית תמיד מערבת בעיה הזאת, מזכיר את הביקורת הפמיניסטית המאוד קיצונית של אנדריאה דבורקין על מין, שבאופן בלתי נמנע יש פה איזשהו ייצוג ואיזושהי הבאה של כל הפוליטי וכל מבנה הכוח לתוך התחום הזוגי, שהערך שלו, או לתוך התחום המיני, הוא בזה שזה לא שם.
ובמין רפובליקה של שניים שהיא הדדית ושוויונית, וכל הדברים היפים והנחמדים האלה, כי זה מייצא, כי זה בלתי נמנע. שזה בדיוק. אצל דבורקין זה בלתי נמנע, כי זה עניין, כי זה בא מהכוח הייצוגי. אצל אפלטון נראה שזה בלתי נמנע, כי זה פשוט obvious שאם אחד חודר לשני אז. לא חייבים לקבל את זה, אני אומר, כהסבר לסוג ההדדיות ומה עומד מנגד, אז זה נראה פה גם חלק מהערך, הוא באמת יצירת איזה מרחב פרטי שהוא לא פרטי, אלא הוא מרחב פרטי של יותר מאדם אחד, שבו יש איזשהן נורמות, לא צריכות להיות אולי הדדיות לגמרי בכל רגע ורגע, אבל אנחנו כן חושבים שהן צריכות להיות שוויוניות באיזשהם מובנים רלוונטיים. גם את זה אפשר לשים סיבה. לא, אבל ניסחתי את זה כל כך זה, שכל דוגמה שתביא אני אתחמק עם הניסוח המאוד לא מתחייב שלי. אני רוצה להגיד שגם ליחסים של שולט ונשלט, לאנשים מסוימים יש ערך לזה. גם אם הוא מדגים בצד הזה וגם בצד הזה. או שהמזוכיסט מפר את הציווי הקטגורי של קאנט. לא, זה סיבה. זה צריך להיות שולט ונשלט אמיתיים, לא שולח בעל המטעים. אתה יודע משהו? אפילו לא מז'ורי כזה, אלא מאזן למה שמעבר כוחות. בסדר? זה מכוון חיי הנישואין הרגילים. או, כדי שזה מה שכולנו מכירים. בסדר? אז יש להם ערך. אז זה תרגיל בהדדיות, מה? נכון. הערה בקשר לנכונות להקרבה שהוזכרה כאן, זה קצת קרוב למאפיין שנראה לרבים כקונסטיטוטיבי לאהבה, וזה קריק. הנכונות להקרבה היא איזושהי הקצנה של קרינג, אבל אני חושב שדווקא קרינג מסובך, דווקא במקרה של אהבה רומנטית, ונכונות להקרבה גם היא מסובכת במקרה של אהבה רומנטית, יותר מאשר בסוגים אחרים. של אהבות. וזה אחד הסיבוכים הגדולים של אהבה רומנית בכלל. עכשיו, אני לא אומר שזה לא קיים, לא אופייני, אני אומר שזה הרבה יותר מסובך, וזה קשור גם, כי למשל, עניין של קנאה, שהוא הרבה פעמים באהבה רומנית, הדבר האחרון שאתה רוצה זה שבן הזוג ייהנה בסיטואציות מסוימות. וזה קשור גם לזה שכשאתה העניין של העונג, זה מתחבר לנקודה של העניין של העונג, זה שאני הענג, ולא שיהיה עונג. זאת אומרת, אני לא חושב רק על העונג של הפרטנר, אלא על העונג של הפרטנר שיבוא ממני. אני מסכים עם הרוב. לגבי ההקרבה, זה עניין מעניין גם שעולה בדיונים על חברות או על ידידות דווקא, שבו הקרבה נראית קרינג במובן הזה, נראה בעייתי ליחסים שאמורים להיות סופר סימטריים. כן? אריסטו כשהוא מדבר על ידידות למשל, הוא מדבר על זה שידידות יכולה להיות רק בין שווים. באיזשהו מובן רלוונטי, בידידות הם צריכים להיות שווים. הם תופסים את עצמם כלא שווים בידידות לפחות, אז משהו פה לא ילך. זה לא באמת חברות בין אנשים. ועודף קרינג נראה זה כבר לא ככה, כן? כלומר, ואז ההקרבה מתחילה להיות עול, וזה סוג של עול שיכול להיות בעייתי, כלומר, בדיוק הבעייתיות שבעודף הקרבה נראה כזה באהבה רומנטית, לא בגלל אומנית, לא בגלל המין והרומנטיות פרסה, אלא באמת בגלל איזשהו סוג של סימטריה שאנחנו מחפשים, ושבה אם אחד כל הזמן מקריב את עצמו, והשני כל הזמן מוקרב עבורו, אז הם... נכון, כן. אבל זה כל הזמן, זאת אומרת, זה מעוות קצת את הרעיון כן, של, כן. של הקרבה. זה מה שאתה מדייק, זה להגיד הענקה. כן. שהענקה מאפיין יותר נכון של אהבה, כל אהבה, גם לילדים, גם לבגרים. הענקה והענקה. הענקה ודאי. אבל הענקה זה משהו שמאוד בסיסי ביחסים מהסוג הזה של אהבה. נכון, אבל באמת בהענקה הרבה פעמים חסר האלמנט של הקרבה באופן כלומר, ההענקה יכול להיות מחיר, אבל אז לא ברור עבור מי זה. ואז אתה גורע את
כן. קשיים שכך לא, קרובה. ואז אז גם לא ברור באמת, המתשתש את ההבחנה בין ערך עבורי לבעל ערך, כי יש ערך עבורי אם אני נותן מעניק משהו לאהובה. אי אפשר לתאר אהבה, כי אני עושה את זה, לא מישהו אחר. האם אפשר לתאר אהבה בלי אלמנט של הקרבה או הענקה, זה בסדר, זה וריאציה, אבל אני חושב, אי אפשר לתאר אהבה בלי זה. אהבה של ילדים להורים שלהם. מה את אומרת ומה אתה היית אומר על זה? זה נראה כדוגמת נגד לעניין של הענקה ושל הקרבה. יש ילדים שמעניקים להורים? כל הזמן הם מעניקים, אבל כמובדים לזה. שלי עובדים. למה? כשההורים נהיים לבני 90, והילדים מעניקים להם הגנה וזה, זה לא הענקה. כל חיוך זה הענקה, אתם נורמלים, תגידו. כמעט הייתי אומר להפך, אני מוכנה לראות אותי ברחוב, הילדה. יש כאלה. נכון? לא, שוב, יש פה איזה משהו פרדוקסלי, כי זה, יש מה, דבר אחד נראה נכון לגבי אהבה, וזה שזה לא תלוי במאפיין או במה שאתה עושה, או במה שעושים עבורך, וגם לא בהדדיות, וגם, זאת אומרת, יש, גם אוהבים כל הזמן בוחנים אחד את השני, ואם היה לי כזה, אם הייתי ככה, היו לי כאלה וכאלה מאפיינים, או אם הייתי מהאופי שלי, כל היום. אולי שיש גבול. זאת אומרת, לא, אני חוץ לא, מאימא לא ובן. אני לא טוען שאין, אני רק אומר שזה נראה עניין חשוב. ואם הייתי אימא שלי, יגאל עמיר, אין מה לעשות. אולי חוץ מאימא ובן, שגם יעשה גבולות, אבל לא. לא, אני לא יודע איך לענות, אבל הדבר אחד נראה נכון, וזה שאתה רוצה שיאהבו אותך בגלל מי שאתה, ולא בגלל מה שאתה עושה. או בגלל שאתה מחזיר, או בגלל שאתה מוכן להקריב, או בכלל ש... וכן הלאה וכן הלאה. טוב, תודה רבה. כנראה שפתרנו הכל. הוא לא מאמין במודוס ספוננס וזה. טוב, אל תשכח. תודה רבה. תודה.